אחיות ואחים שלי, שלטון השקר של בנימין נתניהו הגיע לסוף דרכו. התפקיד שלנו עכשיו הוא פשוט מאוד, אבל גם קשה מאוד. להראות לנתניהו את הדרך החוצה, ולהתחיל לתקן את הקרעים שהוא קרא בחברה הישראלית. בסקר של העיתון כלכליסט משבוע שעבר, נמצא שרק ל-27% מהאוכלוסייה, זאת אומרת רק לאחד מכל ארבעה ישראלים, יש עכשיו אמון בראש הממשלה. קוראים לאנשים האלה הבייס או הביביסטים. אלה ה-30 מנדטים שיש לנתניהו בכנסת, ובעזרתם הוא עדיין שולט בנו. אבל אל תתבלבלו, ואל תיפלו למלכודת השנאה שתומן לנו נתניהו. האנשים האלה הם לא האויב. אלה נשים ואנשים חכמים וטובים והגונים, שלמרות כל הכישלונות והפשעים והשקרים של נתניהו, עדיין הם נאמנים לו ותומכים בו. אלה אחים שלנו, עם ישראל, בשר מבשרנו. אז איך משכנעים אותם, את אלה שעדיין לא מסכימים איתנו? איך מעבירים את הבייס שלו לצד שלנו? אז קבלו 4 טיפים פסיכולוגיים, שלדעתי אולי יעזרו לנו בדרך הניצחון. הטיפ הראשון, כמו שכתוב בספר שמואל, אל תדברו גבוהה גבוהה. לא להיסחף ולא להתנשא. כשאנחנו אומרים למצביעי הליכוד, נתניהו אדם כושל ושקרן ומושחת שדואג רק לעצמו, אנחנו בעצם אומרים להם ככה, האיש שבו אתם תומכים, הוא פשוט פושע ובוגד, ואתם חבורת מטומטמים שעדיין מאמינים בו. אף אחד לא אוהב לשמוע דברים כאלה על עצמו או על מי שהוא אוהב. שינוי של אמונות ודעות, ואני מדבר עכשיו בתור איש בריאות הנפש, שינוי של אמונות ודעות ואהבות הוא תהליך קשה ומורכב וכואב, ואי אפשר לאכוף אותו מבחוץ. הוא חייב לבוא מבפנים. אז איך עוזרים לו לקרות? הנה הטיפ השני. תהפכו קונפליקט חיצוני בחזרה לקונפליקט פנימי. אני אסביר למה הכוונה. כולנו לא אוהבים לחוש תחושות סותרות ורגשות מנוגדים. זה נקרא קונפליקט פנימי או דיסוננס קוגניטיבי. זה לא מרגיש טוב וזה נורמלי לגמרי. קחו לדוגמה זוג שבו הגבר רוצה להחליף אותו כדי שהילדים יוכלו לנסוע יותר בנוחיות מאחורה. והאישה חושבת שבזמנים כאלה לא נכון לבזבז כסף על מה שלא מוכחים. הרי כל אחד מהם יודע בסתר ליבו שיכול להיות שהשני צודק והוא טועה. בעצם הרי שניהם מתלבטים. רק שהוא 70% להחליף אותו ו-30% לשמור על הכסף, והיא 30% להחליף אותו ו-70% לשמור על הכסף. אבל להתלבט עם עצמך זה לא נעים. הרבה יותר נעים להתווכח. ולכן כל אחד מהם יתפוס צד אחד של הדילמה הזאת, והם יתחילו להריב ביניהם. ככה כל אחד מהם ירגיש 100% שלם עם עצמו, ישר וחכם וצודק, וינסה לפקוח את עיניו של האחר שעדיין לא רואה את האור. עכשיו, מה הם עשו? הם הפכו קונפליקט פנימי של כל אחד מהם לקונפליקט חיצוני ביניהם. ועכשיו הם יכולים לריב בלב שלם ובכעס גדול. הנפש שלנו בנויה ככה שהרבה יותר נעים לנו להתווכח מאשר להתלבט. אז במקום להתווכח, תזרעו זרעים של ספק. ובאותה נשימה, תראו שגם לכם יש ספקות, שגם אתם לא יודעים את כל התשובות, שגם אתם לא בטוחים ב-100%, אלא רק ב-70%. כשאתם מדברים עם תומכי נתניהו, אל תצעקו צעקות. תשאלו שאלות ותקשיבו בשקט לתשובות שלהם. תביטו להם בעיניים, תראו להם שבאמת הקשבתם. ואז תשאלו אותם עוד שאלות, בנחת, בלי ללחוץ. תחזירו לאלה שלא מסכימים איתכם את הקונפליקט בחזרה אליהם, כדי שבמקום לצעוק עליכם ולהתווכח איתכם, הם יתלבטו בינם לבין עצמם. תאמינו לי, היום הם הרבה פחות בטוחים בעצמם ובנתניהו מאשר הם היו לפני חצי שנה. הם לא מטומטמים, הם נאמנים. אז אל תלחצו עליהם ואל תשנאו אותם. תבינו אותם ותקבלו אותם, והם כבר יעשו את העבודה עם עצמם. וזה מביא אותי לטיפ השלישי. אל תיפלו למלכודת השנאה של נתניהו. לא מנצחים שנאה בשנאה. שנאה מנצחים רק באהבה. ככה זה. אז אל תשנאו את נתניהו כמו שהוא שונא אותנו. בסופו של יום הוא לא מפלצת. נתניהו לא רשע כמו היטלר, והוא לא אכזר כמו אייכמן. נתניהו לא שקרן כמו גבלס, והוא לא בוגד כמו קוויזלינג. נתניהו לדעתי הוא איש חכם מאוד. הוא נחוש, הוא ממוקד, מבריק ומעמיק. איש שיווק מכונן ומעל הכל שחקן בחסד. אבל לרוע המזל הוא גם איש קטן ופחדן, נהנתן ושרלטן, שהסתבך בשקרים של עצמו והגיע לסוף דרכו. הוא הפך לריחיים לא רק על צווארה של מדינת ישראל, אלא גם על צווארה של מפלגת הליכוד. אבל פעם נתניהו היה איש טוב, וזכויותיו מרובות. הוא הביא לנו שלום עם המפרציות. הוא לא סיבך את ישראל במלחמות גדולות. ופעם, לפני הרבה שנים, לפני שהוא נחלש והפך לפחדן חרדתי ולבוגד סדרתי, נתניהו היה גם לוחם אמיץ.
אף אחד לא ייקח את כל זה ממנו. אז אל תסנאו אותו, אחים שלי. תבינו אותו, תלוו אותו אל הדלת, ותנו לו ללכת מכאן בשלום. וזה מביא אותי לטיפ הרביעי והאחרון. תשאירו לנתניהו דרך נסיגה. הוא נלחם כעת לא על שלטונו, אלא על חירותו ועל חייו, פשוטו כמשמעו. ולכן הוא לא יקנע לעולם. תראו, אין לו ברירה. העונש שמצטבר על העבירות שהוא נאשם בהן כבר היום, היום, בלי כתב אישום על פרשת הצוללות, ובלי כתב אישום על מחדל הקורונה, עומד על 19 שנים. וזאת רק התחלת הסיפור. נתניהו יודע היטב שביום שבו הוא יפסיק להיות ראש ממשלה, הרבה אנשים ששותקים עכשיו יפתחו את הפה שלהם, וזה יהיה הסוף השחור שלו. כל מי שעבד איתו אי פעם, כל העוזרים והיועצים והשרים והפרופסורים החנפנים והמושחתים שמקיפים אותו, כל השותפים לפשעים ולקומבינות שלו, כולם יהפכו לעדי מדינה. העונש המצטבר על העבירות שבהן הוא היה שם אז יגיע לכמה מעשרי עולם. ונתניהו, שהיום בן 71, יבלה את שארית חייו בבית המשפט ובבית הסוהר. תגידו, אתם זוכרים איך זה בבית המשפט? הנאשם יקום, הנאשם ישב, במקום אדוני ראש הממשלה. זה משפיל, ובכלא אין שמפניה ואין כביסה ריחנית. וזאת הסיבה שנתניהו עושה הכל, כולל הכל, כדי שזה לא יקרה. ולכן חשוב שדווקא אנחנו, שיודעים מי הוא ומפגינים נגדו, נזכור שמודה ועוזב ירוחם. אני מציע לכל ארגוני המחאה ולכל מפלגות האופוזיציה להכריז כבר היום שכאשר נתניהו יתפטר ויבקש סליחה, אנחנו נסלח לו. אנחנו נתמוך בחוק שיאפשר לו לנסוע לארצות הברית ולהישאר שם עם החברים המיליארדרים שלו באושר ובאושר. אז לסיום, אנחנו הרוב, אנחנו בדרך לניצחון, ולכן, כמו ביום כיפור, מידת הרחמים חייבת לנצח גם אצלנו את מידת הדין. נתניהו בדרך להתרסקות, ודווקא זה הזמן לאהבה, לסליחה ולחסד בחברה הישראלית המפולגת והמקוטבת. אז בואו נמשיך במחאה, ובואו נמשיך במאבק, בכל הכוח, בכל מקום ובכל דרך, כי סופו של נתניהו קרוב מאוד. בואו נלחם עד שנתניהו יקרוס ויברח, ואז ניתן לו לברוח, בשלום ובכבוד. תודה רבה לכם, וברוכים תהיו.